שלום לכם. היום אני רוצה לספר לכם על מוצר שכולכם נפגשים איתו יום יום, כמה פעמים ביום. מוצר פשוט, טריוויאלי, שאנחנו לא מתייחסים אליו כמעט, אבל מה החידושים שקיבלתי במוצר הזה היום ממש מרגשים אותי. אני מדבר אתכם על מושב לאסלה. כן, מושב לאסלה הצליח לרגש אותי, לא תאמין. יש לי כמה בעיות במושב לאסלה, שעם השנים פשוט התרגלנו אליהם. זה מוצר ש-40-50 שנה לא היה בו שום שינוי. אז אני אתחיל לדבר על הבעיות ואחר כך נראה איך המוצר הזה החדש פותר אותם. בעיה ראשונה, אתם שומעים מישהו מבני הבית ניגש לשירותים, שומעים את הדפיקה הזאת שהוא מוריד את המושב וכל הבית ככה מתנדנד. אז מלא הדפיקה והרעש, אבל יש למטה רגליות כאלה שכל פעם שדופקים אותם הן נשברות, וצריכים להחליף את הרגליות האלה, סיפור, ללכת לחפש ולהחליף בלגן. בעיה נוספת במוצר שיש היום, זה שהגברים בדרך כלל גם מפספסים לפעמים, וכשזה מגיע קצת ומשתינים על המקום של החיבור של הברגים והכל, צריך להתחיל להביא מברשת, סיפורים, עניינים. לא נעים, לא טוב, לא נראה טוב. המוצר הזה יודע לפתור גם את הבעיה הזאת. והבעיה הכי גדולה זה מי שפעם יצא לו להרכיב מושב אסלה, מישהו מהגברים, שזה כילל את הרגע שהוא התחיל עם זה, וכשזה מתקלקל משהו, אין לו חשק ממש להחליף. צריכים לצלול למטה עם הראש בתוך האסלה, בשביל להגיע לברגים הארוכים האלה, המחורבנים, סליחה על הביטוי, שרבע שעה הם לא מתברגים ולא נגמרים, ובסוף גמרנו להרכיב, פתאום מתברר שהרכבנו איזה קרוב מדי או רחוק מדי, צריך לפרק עוד הפעם, לשנות את הזווית. ואחרי כל זה, אחרי תקופה קצרה של שימוש, כל המושב הזה מתחיל לזוז בתוך הצירים שם. ושאשתך אומרת לך, לך תסדר את זה, אתה ממש לא בא לך. אתה אומרת, לך תביא אינסטלטור. האינסטלטור רוצה 300 שקל בשביל מוצר שעולה 100 שקל. בקיצור, עסק ויש. קיבלנו מוצר חדש שהתקוות שלי תולה בו מדהימות. אני מקווה, תכף נלך להרכיב אותו, אני מקווה שהוא אמיתי. יש פה את הפלטה הזאת, שהיא משמשת במקום הברגים. מניחים אותה פה למעלה, פפתור כלפי הקיר. ופה יש לנו שני ברגים, שזה השוס הגדול של העניין הזה. שני ברגים שהם בצורה של ג'מבו. אנחנו בעצם מתקינים את הכל מלמעלה, לא צריכים להתכופף יותר. אוקיי, אחרי שהרכבנו את הבסיס, זה עוד פטנט נחמד. כל הדבר הזה בעצם מושכל פנימה, מזיזים את הכפתור במצב נעילה, מרימים, רוצים להוריד, מחכים כמה שניות, הוא יורד לבד. שדרוג בינלאומי, ניתן לפרק את זה, לקחת את כל המכסה, לשטוף אותו בחוץ או באמבטיה. ניתן ללקות בקלות, הידראולי, לא שומעים רעשים, לא דופקים את הפינים האלה. חבל הזמן, בהצלחה לכולם.